בראש, היא לא עונה. בעובר. תסתובבי, תראה ביופי, תסתובבי. ציפי, תסתובבי, תראה איזה יופי, תסתובבי. מקרה אדומים במיוחד בשקיעה, עכשיו הם כבר תופסים צבע יפה, אבל לפני זה, קצת יותר קרוב, אתם רואים קווים שחורים, כאילו שדה שחור כזה, זה בעצם השדה הסולרי שלנו, מספק שליש מהחשמל של העיר אילת. וקשה להאמין, אבל לפני 20 שנה לא היה מגוואט אחד של חשמל מן השמש, אנחנו התחלנו את זה. השדה הסולרי המסחרי הראשון במדינת ישראל זה של קיבוץ קטורה, וגם אמר, אבל זה כן מכניס הרבה כסף לקיבוץ, והכי קרוב אלינו, הצינורות האלה זה המפעל עצות, או כפי שאבא שלי, זיכרונו לברכה, תמיד היה אומר, אל תקרא לזה מפעל עצות, תקרא לזה חוות עצות. זה מתושלח, העץ שגדל מזרע. מה שמיוחד בו, יש הרבה סוגים של בזנים. על עץ מהזן הזה. אבל הוא זכר. מכל עץ, גם זכר וגם נקבה, יוצאים מה שנקרא חוטרים. כשמוציאים את החוטר מהעץ, אפשר כבר לדעת אותו ישר באדמה, אבל הוא שכפול הגנטי של עץ האב. אז גם זה יהיה